אלוהים ישב בשמיים וראה את בני האדם עושים מעשים רעים, פוגעים אחד בשני ומתנהגים בלי כבוד. חשב לו אלוהים, זה לא העולם שרציתי לברוא, והחליט, אני אשמיד את העולם הזה. אבל בין כל בני האדם הרעים ראה אלוהים את נוח, ונוח מצא חן בעיני אלוהים. החליט אלוהים להציל את נוח. לכן אמר אלוהים לנוח, בנה לך תיבה ענקית, ובתיבה פתח גדול, ואל תוך התיבה תכניס את כל סוגי בעלי החיים, זוגות. ומבעלי החיים הטהורים 7 מכל סוג תמלא את התיבה באוכל ומזון שהספיק לרב. ונוח עשה כל מה שאלוהים אמר לו. באו האנשים הרעים ושאלו את נוח, נוח, מה אתה עושה? בוא שתה איתנו ונשתולל, אבל נוח לא הפסיק לעבוד, ואנשים צחקו על נוח. ובסוף עמדה התיבה מוכנה לקבל לתוכה את כל החיות ואת משפחתו של נוח. ואז אלוהים אמר לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, והביא את כל החיות כפי שאמרתי לך לעשות. עוד 7 ימים אני ממטיר על הארץ 40 יום ו40 לילה, ואמחה את כל היקום מעל פני האדמה. נוח פתח את התיבה והכניס את כל החיות פנימה. החיות נכנסו לתוך התיבה ונוח סגר אותה שלא ייכנס מים לתוכה. השכם בבוקר רעם אדיר זעזע את העולם וברק גדול סנוור את כולם. 40 יום ו40 לילה נמשך המבול. המים הלכו וגברו עד שכיסו את ההרים ולא נותר מקום לעמוד עליו. התיבה שטה וטפה על פני המים והגיעה עד קצה העולם. ואז פסק המבול והגשם פסק. 150 יום שטה התיבה על המים. כשהמים התחילו לרדת, נתקעה התיבה על הר ששמה ערערת. 3 חודשים התיבה לא זזה, ועדיין המים רבים סביבה. החיות איבדו סבלנות ודרשו לצאת. בהתחלה שלח נוח את העורב לבדוק אם אפשר לצאת, אבל העורב חזר. נוח שלח את היונה וגם היא חזרה. אחרי שבוע שוב שולח נוח את היונה, והפעם היא חוזרת עם עלה של זית במקורה, וזה סימן שהמים ירדו מאוד. אחרי שבוע שוב שולח נוח את היונה, והפעם היא לא חוזרת,
וזה סימן שהיא מצאה מקום יבש. נוח פתח את התיבה וכולם יצאו החוצה. כשנוח יוצא הוא שואל את אלוהים האם הוא יביא עוד מבול, ואלוהים מבטיח שלא יהיה יותר מבול ונתן לנוח סימן. הסימן הוא הקשת שמופיע בזמן הגשם. נוח, לא שכחנו איך בגשם ובסער. נוח, לתיבה אספת את חיות היער, 2 מכל מין, האריה והממותה, הגמל והשיבוטה, וגם ההיפופוטם. איך פתחת את הצוהר ומתוך החלק הלבנה באה היונה. נוח, כמה זמן נמשיך לשוט על פני המים? נוח, כל החלונות סגורים כמעט חודשיים, וכבר אין לנו אוויר, לאריה ולממותה, לגמל ולשיבוטה, וגם להיפופוטם. פתח לרגע את הצוהר ואל תוך החלק הלבנה שלח את היונה. נוח, מה אתה דואג ופחד על הגשם? נוח, פתח את החלון אולי הופיע הקשת והראו אותה כולם, האריה והממותה, הגמל והשיבוטה, וגם ההיפופוטם. פתח לרגע את הצוהר ואל תוך החלק הלבנה שלח את היונה. נוח, היונה עכשיו באים על אשת זית. נוח, תן לנו לצאת ולחזור לבית, כי כבר נמאסנו זה על זה. האריה על הממותה, הגמל על השיבוטה, וגם ההיפופוטם. פתח לרגע את הצוהר ונעוף לחלק הלבנה, קח את היונה. לה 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 קח לרגע את הצוהר ונעוף לחלק הלבנה, קח עם היונה.